בכל ברכת המזון אנחנו אומרים אחרי ארבע ברכות, רחמנו ישתבח על כיסא כבודו, רחמנו ישתבח בשמיים ובארץ, גם פה, ואז אנחנו אומרים רחמנו ישתבח בנו, לדור דורים, תמיד. שהקדוש ברוך הוא ישתבח בעם ישראל. הרחמן הוא קרן לעמו ירים, יכבד את עם ישראל, שעם ישראל לא יהיה בזוי, אלא עם ישראל יהיה מכובד. הרחמן לא מספיק שהוא ישתבח בנו, וקרן לעמו ירים יתפאר בנו לנצח נצחים. אדם צריך להתפלל לקדוש ברוך הוא, צריך להתפלל כל פעם שהקדוש ברוך הוא ייתן כבוד לעם ישראל, תן כבוד לעמך, תהילה ליראיך, תקווה טובה לדורשיך, פתחון פה למייחלים לך. זה, כל זה כנגד מה שאנחנו אומרים בתחנון של שני וחמישי, שמתפללים הקדוש ברוך הוא, אל תיתן נחלתך לחרפה למשול במגויים. ואני אומר לכם, אני כל פעם שמתפלל בתחנון שני וחמישי, יש איזה מילים שאני לא יכול לומר אותם. כתוב, כי בחטאינו ובעוונות אבותינו, ירושלים ועמך לחרפה לכל סביבותינו. היום זה כבר, ברוך השם, זה כשכתבו את זה, זה היה, היום זה לא כל כך. גם, כשאתה אומר, אל אביטה דל כבודנו בגויים ושקצונו כתומעת הנידה, אז אני אומר במקום זה, הר הבית, מקום המקדש, לחרפה לכל סביבותינו. כי ברוך השם, הקדוש ברוך הוא, קרן לעמו ירים. ברוך השם, הקדוש ברוך הוא, מקדש את שמו בעולם, על עם מקדשי שמו. אשרנו, מטוב חלקנו, והנה עכשיו, גם הטורקים, שמשך 10 שנים כללו אותנו, ולא היה ביזיון שלא ביזו אותנו, פתאום התהפך להם הראש, מחזרים אחרינו, עומדים בפתח, דופקים, תעשו טובה, תקבלו אותנו חזרה. הרחמן הוא קרן לעמו ירים במהרה בימינו אמן.